גם על המפה וגם בחיי היומיום של האוסטרליה, רחוקה מאוד במזרח התיכון המיוזע והמדמם, ובכל זאת אתמול היא נפלה קורבן למתקפת טרור של ג'יהאדיסט איראני שהחזיק עשרות בני ערובה בבית קפה. אז האם מדובר במטורף בודד, או שזה חלק מאיזשהו גל טרור או מזימת טרור אסלאמית עולמית? נגיד שלום לעיתונאי בן דרור ימיני, ידיעות אחרונות. שלום בן דרור. שלום, שלום. ודוקטור ענת ברקו, מומחית לטרור אסלאמי, המרכז הבינתחומי. שלום דוקטור ברקו. שלום. מה אתה אומר, בן דרור? לי זה נראה ספורדי, זאת אומרת מקומי לחלוטין, איזה איראני תימוני פליט שברח והסתכסך והסתבך ונגרר ועשה מה שעשה. זה יכול להיות גם ספורדי וגם חלק מגל. אין שום סתירה בין שני הדברים. מהסיבה הפשוטה שהרוח מתפשטת בעולם, אין שום צורך, כמו שהיה הסיפור באל-קאידה. כל מיני תאים קמו בכל מיני מקומות, לא היה להם שום קשר למרכז, headquarter, לא היה דבר כזה. אבל הם קמו. כדאי לשים לב לשני דברים. א', ערוץ 7, 7 News, שידר סרט פשוט מדהים לפני שבועיים, שבו הוא מראה ג'יהאדיסטים באחד הפרברים של סידני, איך הם מחנכים את הילדים שלהם להשתלטות על, לא על אל-אקצה, אלא על אוסטרליה. לא עוד דמוקרטיה, לא עוד. הפיגוע האיסלאמיסטי הראשון במתכונות שאנחנו מכירים אותו היום, התרחש בדיוק לפני 99 שנים. 1915, באוסטרליה, כאשר שניים שאמרו, אנחנו נאמנים לחליף האוטומני, נאבקו נגד אוסטרליה, ורצחו רכבת נוסעים, ארבעה אנשים, בשני קנק... אז זאת אומרת, כאילו... מה שהיה עכשיו... הוא שיהיה, לא, זה לא, לא, זה פה. לא. זה הולך ומתגבר. כשאנחנו מדברים כאן עכשיו, היום, יום שלישי, מתחולל אירוע היום ונורא בפקיסטן, עם כבר למעלה מ-100 ילדים הרוגים. כלומר, עכשיו, אני מתאר לעצמי... זה חלק מרוח, זה מה שאתה אומר. אני מתאר לעצמי שעד שנגמור לדבר, יתקבל דיווח על עוד משהו שקורה בניגריה, כי הקצב הוא אחד אירוע ביום. את מסכימה, דוקטור? זה גם מחלה מדבקת. וזו גם מחלה מדבקת. מה שקורה, יש העתקה והדבקה, זה בהחלט... זה לא מקרה בודד, זה לא זאב בודד, זה לא רק בקנדה בפרלמנט, זה לא רק בבוקו חרם בניגריה, זה לא רק בלוב, זה לא רק במצרים, זה לא רק בסוריה, זה לא רק בעיראק, זה לא רק באמריקה, זה לא רק בלונדון, זה לא רק בספרד, זה יותר מדי עיראקים. מגניב שרק ישראל לא אומרת. ישראל, אני כבר אומרת, זה אובייס, כי מאשימים אותנו על הקטע הלאומי. ישראל היא הסובלת פחות מכבר, לעומת הרבה מודדים. ישראל פשוט יודעת להגדיר את הבעיה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על מה שקורה היום עם הנוצרים, והמאבק הוא בנוצרים, כפי שטרוריסטים שמדברים איתי לא מדברים על ישראלים, הם מדברים על יהודים, אנחנו רואים שמה שמתחיל, כפי שהם אומרים, בשבת נגמר בראשון, עם רמז לנוצרים, כפי שהמשפחה שלי גורשה מעיראק, ויצא בעצם, כמו הרבה מאוד יהודים אחרים ממדינות ערב, אנחנו רואים את הגלים האלה של התנקות האזורים המוסלמים מנוצרים, כפי שגם ברשות הפלסטינית, גם בבית לחם, דוגמה מצוינת. עכשיו, לגבי הבחור הזה באוסטרליה, זה בחור שעשה גם הסבה מהתחום הפלילי. ובהרבה מאוד מקרים רואים אנשים שיש להם רקורד פלילי, גם אצלנו, גנבי הרכב למיניהם, שוברים הסבה, והיא בהחלט משדרגת גם את הסטטוס שלהם, ואז הם משולמים בטרור. תגיד, בן דרור, בכללי זה לישראל חדשות טובות, הדבר הזה, נכון? בוא נהיה רגע חזירים. אז זהו, באופן מאוד מוזר קורה משהו מאוד מאוד מעניין. אני, כאילו, אני מתקשה להגדיר את זה טוב, כי זה, יש רע כללי כזה, גלובלי. למה? כי כל מה שהסכסוך הלאומי בין ישראל לבין הערבים, או בין ישראל לבין הפלסטינים, הנטייה המערבית היא להיות נגד ישראל. כי הם המסכנים, הם החלשים, הם הקורבנות, הם הנכבשים. כשהסכסוך הופך לדתי באופן מאוד מוזר, קצת פרדוקסלי אפילו, בעצם פתאום הנטייה היא בעד ישראל. אני עכשיו חוזר משבועיים באירופה, והנושא עלה שוב ושוב ושוב בכל מפגש עם מכוני מחקר, עם אחרים. הם מאוד נגד ישראל, אבל הם הרבה יותר נגד הג'יהאד הגלובלי. וברגע שהג'יהאד הגלובלי, ברגע שהסכסוך כאן, או בכלל, מתפרש כסכסוך שבין הג'יהאד הגלובלי לבין המערב, אפילו לבין ישראל, הם איתנו, הם איתנו, כי הם פתאום... מה אמר על בגדדי רק לפני שלושה שבועות? אני הולך לכבוש את רומא, הוא לא אמר את ירושלים. כן, אבל המובלעות האסלאמיות האלה, גם באירופה, יש להם עזות כאלה ושכמים בכל מקום. אז הם רואים, הם יודעים על מה מדובר. אני רוצה לשאול אותך כמומחית, האסלאם, תומכיו מציינים שזה דת של סובלנות ושלום, אבל בתכלס מתברר שזה דת שלא יכולה מסוגלת לסבול כל מי שלא מאמין בה. מה האמת כאן? מי צודק? תראה, קשה להגיד, כי רוב המוסלמים בעולם, עם כל הגל המטורף הזה של טרור,
הם לא אנשים, הם לא טרוריסטים. כפי שגם אנחנו חווינו כאן גל מתאבדים מטורף, אבל יחד עם זה, לא כולם מתחבלים מתאבדים. אבל את יודעת מה הקטע? הקטע שאומרים שרק רבע מהמוסלמים, שזה רבע מיליארד בני אדם, זה מספיק. אבל הסכמה, יש הסכמה שבשתיקה. יש הזדהות עם רעיונות, יש תחושה ש... אומנם אני לא שם, אבל יש הרבה מאוד אנשים שליבם עם אל בגדדי ועם בן לאדן ועם האנשים אפילו האלה. אפילו בחיוך ובהסכמה קטנה. טוב, זה לא ייפטר כנראה. תודה רבה לכם. תודה רבה לך.